את השני, וגם להזיק חס ושלום לאימא. אז הוא אמר, אם אני הלכתי לקבל ברכה מהרב שיהיה לי ילדים, והרב בירך אותי, עכשיו שצריך להוריד, גם הולך להגיד לרב. אז הלך לרב בבעלי, אז הרב עומד לפניי, אני עומד אחריו. הוא קצת התבייש מהרב, הוציא פתק, הרב קורא, אומר, תשמע, מה כתוב? אין בעיה, יש תאומים, ברוך השם, מזל טוב. אומר לו, אתה לא מפיל אותם, הם בריאים שתיהם. אומר לו, רב, הרופא אומר שחייב, וזה. אומר לו, אז אל תלך לרופא. עד הלידה אין בית חולים. אומר, רגע, אני אשאל את אשתי. יצא החוצה, אשתי, מה את אומרת? אומרת, אם הרב אמר, הרב אמר, לא הולכים. אומרת לו, ואיפה הפתק? אני רוצה לראות את הפתק, שאתה, מה כתבת לרב? אומר, רגע, את הפתק נתתי לרב ביד, זה אצלו, אין לי את הפתק. מסתכל פה, מה הוא רואה? הפתק אצלו. מה קרה? הוא הביא לו את הרשימה של הקניות. 4 בננה, 8 קולה, 9%, 8%. והוא עונה לו על השאלות. זה היה הרב אלעזר על בחצירה. אני אמרתי לו, הרב, מה אתה אומר? אני יוצא לשידוכים. הוא אומר לי, מה שלקחת זה בשבילך, זה האישה הזאת שלך, תיקח אותה, גם כן עיראקית כמוך, בסדר גמור. בקיצור לעניין, אז היה צדיק גדול, זכרונו לברכה. אז כן, בדור, כל דור יש לו את הצדיקים שלו, את הרבנים שלו, את האנשים הטובים שבו, אבל הכי חשוב, והכי חשוב, ולנו, יש לנו, הבני אדם, יש לנו נטייה ללכת לעצרות. קשה להיות בשמחה. הגאון מבילנה אומר שזה המצווה הכי קשה בתורה. אין מצווה בתורה, תפילין, תניח, תלית, הכל אתה יכול לעשות. להיות בשמחה, זה הכי קשה. כי יש לך את זה, ויש לך את זאת, ויש לך את ההוא, ויש לך את זה. ולהיות בשמחה, זה לא דבר קל. זה עבודה מאוד קשה. ולהכניס את זה הביתה. והחיים הם טובים. כיף לך, החיים הם יותר טובים. עשו בדיקה, יש איזה מכון של סטטיסטיקה שעשו בדיקה, מטורפת. מה הבדיקה? אתה מגיע לחתונה או לאירוע, איפה אתה רוצה לשבת באירוע? איפה אתה יושב? היום הם כבר אומרים לך, אתה יושב שולחן מספר 8, שמה, מסדרים אותך, למה יודעים? אנשים לא יודעים להסתדר. אבל בכללי, פעם איך היינו באים? אתה יושב איפה בא לך, נכון? או גם לא, איפה שבא לך, גם היום יש לך יום הולדת או משהו. איפה אתה יושב? איפה אתה יושב? ליד הרמקול. ליד מי אתה יושב? תשמעו טוב. ליד מי שמזכיר לך משהו טוב. זאת אומרת, יש לנו פה יהודי נחמד, אז אני אשב לידו. למה? אני מכיר אותו, ראיתי אותו, הוא אדם שכיף לשבת לידו. יזרוק לי בדיחה, זה יהיה טוב לשבת לידו. ידאג לי, יביא לי את כל העמבה לידי ואת כל הקובות הטובות. אבל מה קורה כשאתה, תשמעו טוב, זה מדהים. מה יהיה כשאתה יושב באירוע, אבל באירוע הזה, אתה לא מכיר אף אחד. אתה שפיץ, אתה מבוזבז. כי אני לא מסוגל לשבת. הוא לוקח אותי טוב. אני לוקח את הכל עם רבי. אתה שומע מה אומר לך? שמע טוב. אומר הפרופסור, אם אתה פוגש קבוצה של אנשים, ואתה לא יודע ליד מי לשבת, גם אשתך לא לידך, והיא לא יודעת לסמן לך וי ליד מי, אתה יושב ליד זה שמזכיר לך במוח מישהו שעשה לך טוב או שהוא נחמד היה לך. מה זאת אומרת? שהפנים שלו דומות לבן אדם שהיה לך טוב לידו, שהיה לך נחמד איתו. אז אומר הקדוש ברוך הוא, אני רוצה שהעולם שלי יהיה עולם של טוב, שיהיה אנשים שיהיה כיף להיות לידם. אומרת ההיא, היי? אומר, מה די לי, יש לו אישה הזאת, מי רוצה להתקרב, איזה עין יש לה? למה? בוא נהיה בעולם יותר טוב. עולם של אנשים יותר מכבדים, עולם של אנשים שיודעים יותר לדבר ולפרגן ולתת מילה טובה ומחמאה. עלית לאוטובוס, נכון? שילמת 5 שקל, 10 שקל. עשית, ניקבת ברבקה, אבל עשה לך טובה, נהג מונית. תגיד לו תודה רבה. תגיד מילה טובה. השתבח שם מולד, אנשים קשה להם. הייתה אישה אומרת לבעלה, בעלי, תגיד לי מילה חמה. אמרה, תשרפי, זה מילה חמה. שם ירחם, לא צריך להיות כאלה. הייתה איזו אישה, אמרה לי, בעלה, בעלי, הרבה זמן לא אמרת לי מילה טובה. אמרתי לך בחתונה, אם ישתנה, אני אעדכן אותך. אבל לא צריך להיות כאלה. באמת היה אחד באור יהודה, הלך לבית משוגעים, שמח אותם. אתה יודע, זה מצווה, אנשים מסכנים, הביא להם במבה, ביסלי, כל מיני כיפלי. איכשהו נכנס, כל מי שרואה אותו, טאק, סתירה. אמר, מה זה, זה השם מרחם, הלך למנהל? אתה לא מתבייש? מה זה, ככה אני בא פה, נותנים לי סתירות?
יותר זה משוגעים. הם לא יודעים לדבר על משוגעים פה. השלום שלהם זה סתירה. בא לצאת, ראה אותו איזה מישהו, טה, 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 טה. יש לו לטמות, הלך לו השיניים. כל הסתימות נפלו לו.